מה קורה חברים, כאן רון. חזרתי מדובאי כמו שמתם לב, ואין לי אוטו. ופתאום מה אני רואה? אין לי בית. קיצור, תקשיבו, החלטתי לדבר איתכם, כי הגעתי להחלטה, ואני עוזב את הבלוגים. אני חושב שבן עבר כל גבול מבחינתי, אני מורזב ממנו. וזהו, אני אוהב אתכם, והיה לי סופר כיף איתכם, ו... סתם, זה לא ממש. איזה ילד... אחי, ילד... אני לא יודע בכלל מאיפה להתחיל את הסרטון הזה. רון חזר מדובאי, כל הדבר הזה התפוצץ לו בפנים כשהוא הבין שבאמת אין רכב בחנייה. אין רכב, באתי לפה בבוקר, אוקיי? הבוקר. ירדתי למטה, והשכרה ראיתי שאין אוטו. הוא היה בטוח שזה מתיחה. אני אישית מהמקום שלי נורא נורא שמח, כי זה אומר שהצלחתי. ואני ממש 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 מקווה שאחרי הסרטון הזה, שאני אפרוק את הכל ונדבר על הכל, אתה תוכל סוף סוף להגיד שאתה שמח שעשינו את זה, כי נסביר לך למה. זה המהות שלנו כבלוגרים. תגיד, הוא תמיד מטומטם? לא, רק מימי חול. אוקיי. הרי בחול אתה רואה את מיסטר ביסט ואת לוגן פול ואת כל הגדולים, עושים דברים הרבה יותר קיצוניים. הם מתחילים עם החברה של ההוא, עם האקס של ההוא, ומוכרים מכוניות וקונים איים. ואנחנו כאילו בישראל לא עושים דברים כאלה, אף בלוגר פה לא באמת... יש לו את האומץ למכור את הרכב של חבר שלו. עברת גבול, אחי, אתה מודה? שמע, אני ראיתי 138 פלוס בחשבון בנק שלי, שראיתי את זה, קפאתי, אמרתי, מה זה? איך זה הגיוני? הוא אשכרה מכר לי את האוטו. וכשהרגשתי את זה, אחי, רק נחתתי, ודריה פה, אחי, לידי, אומרת לי, רון, תירגע, ואני משתגע, וכולי עצבים, אחי. וכשראיתי את העברה הזאת, חשכו פניי, אחי. אמרתי, איך? איך עשית את כל זה? שבאתי לך הביתה, וחתמתי על הטופס, אפילו לא הסתכלתי. ושמחתי עליך, אחי. אתה לא מבין את ההרגשה הפנימית שהייתה לי באותו רגע? הייתי בטוח ש... לא יודע. זה נשמע לי כמו אוי אוי אוי! אז תקשיב, אז בוא נתחיל את הסרטון הזה. כמו שאתם רואים, אני ורון הרבה יותר סבבה, המים עברו בנהר, ואנחנו כבר באמת נרגענו ודיברנו על הדברים. אבל היה חשוב לנו לפתוח מצלמה, ולספר לכם בדיוק את כל התהליך של הדברים, איך הם קרו. ובאמת היה שם רגע שרון רצה באמת לעשות את הוולוגים, הוא דיבר איתי. ורק כשהסברתי את עצמי, הוא הבין ש... שיש מפה לאן ללכת, וגם הבטחתי לו שאני אקנה לו רכב חדש, אבל אנחנו נגיע להכל ואנחנו ניגע בהכל. קודם כל נתחיל מההתחלה. אני רוצה קודם כל להתחיל מהתנצלות, אוקיי? ומהסבר קטן לצופים שדברים כאלה לא עושים. Are you serious right now, bro? לנו, כביכול במרכאות מותר לעשות דברים כאלה, כי אנחנו ולוגרים ואנחנו עושים את זה למען התוכן. אתם שם בבית, אל תעשו את הדברים האלה, זה לא מומלץ בכלל. ואני מתנצל אם פגעתי בך, נתחיל מזה. וזהו, עכשיו נעשה ככה rewind אחורה, ונסביר לכם, אני אסביר לכם בדיוק מאיפה כל זה נולד. אני מת לשמוע את זה אחי, פשוט מת לשמוע. אז ככה, הכל התחיל ברגע שפיצצת לי את הטסלה, אוקיי? אני מבחינתי שם, אמרתי, רון עבר גבול, גם לי מותר לעבור גבול, ורציתי לעשות אחד אחד. ממש ככה, הסתכלתי על זה כמו תחרות, רציתי להשוות, רציתי להחזיר לך על ה... לי הרי נפל הלב, שאני ראיתי את הטסלה שבועה. כן. רציתי שגם לך ייפול הלב, אוקיי? כשאמרת לי שאתה טס לדובאי, אז אמרתי, אוקיי, יש פה הזדמנות. מה הדבר שרון הכי אוהב? הרכב שלו. נכון? נקה אותו, שוטף אותו, נשק אותו. בדיוק, ומה עוד ידעתי? ידעתי שאתה רוצה להחליף את הרכב. אמרת לי שאתה מאוד אוהב אותו, אבל בא לך רכב חשמלי. כן, רציתי שיהיה לי אוטו, כי דלק עולה יקר, אחי. בדיוק, רון סיפר לי, זרק לי ככה כחברות בינינו, שהוא רוצה לקנות רכב חשמלי, הוא לא אמר לי מתי. אז אני אמרתי דבר כזה, אם אני יכול גם למכור את הרכב, גם להרוויח ולוג פצצה, שהיה המקום ראשון אצלנו, גם להרוויח תגובה אותנטית שלך, וגם לתת לך בונוס צ'ופר על תוספת של כסף כדי לשדרג לרכב שאתה רוצה. אז הרווחתי מכל הכיוונים. יצאת גבר, מכל המהלך הזה... עכשיו אני רוצה שתראה גם לצופים את השיחת וואטסאפ שלנו. חברים, אני הולך לחשוף לכם כאן, אני ורון, שיחת וואטסאפ שקרתה ב-12 בלילה, יום לפני שהסרטון עולה. זאת אומרת, בשנייה שרון מגלה על הרכב. תקריא להם. כתבתי לך, לא מעניין אותי בן, העיקר תחזיר את הרכב. כתבתי לך גם שיש לך אישור לעלות הוולוג, אני לא אדפוק אותך אחרי שצילמת, אבל באמת עברת כל גבול. כתבתי לך גם, תדאג בבקשה שתחזיר את הרכב. אבל יש פה... הוא חשב ברגע הזה שאני יכול להחזיר את הרכב. הוא היה בדובאי, הוא חשב, הנה, אני חייב להקריא את זה. הוא היה בדובאי, והוא חשב שאני באמת יכול להחזיר את הרכב, שכאילו זה סתם מתיחה. אז הוא אמר לי, יש לך אישור לעלות הוולוג, תדאג בבקשה שיחזירו לי את הרכב, אני עושה לו העברה של הכסף, אני מחזיר את הכסף. אמר אני כותב לו, סגור אחי תודה, כאילו תודה על האישור. אחי שכתבת לי, סניתי אותך אחי, סניתי, מה אתה כותב לי סגור אחי תודה? אשכרה, אני מבקש ממך את האוטו שלי, תחזיר לי את האוטו. די כבר, זה כבר להגיד את זה. אבא שלי עצבני לך בטעוף, זה גם הזדמנות להגיד להם שהמשפחות התערבו. אבא שלי לא האמין, הוא לפני כמה ימים לקח אותי כאילו מדמג והכל, ואז בדרך, הוא אומר לי, רון תגיד מה זה הסיפור הזה, הוא אמיתי, אבא שלי אפילו חושב שזה מתיחה. וכשסיפרתי לו, אבא שלי ממש התעצבן, ואבא שלי ובן בקשר ממש טוב, והוא התבאס עליו, התבאס עליך, אחי, הוא ממש התבאס עליך. אני כותב לו, אני אשתדל לעשות את זה, אבל שתדע שאין הרבה סיכוי, כי עשינו העברת בעלות. אם אני מחזיר את הרכב לבן אדם, זה כבר יד שלישית, זה יד שלישית, זה מחזיר עוד 10,000 שקל. אז תראו איזה גבר יצאתי עם רון, אוקיי? הוא כותב, לא אחי, אני רוצה את הרכב שלי בחזרה. אמרתי לו, יש לך ממני תוספת של 30,000 שקל, בחר איזה רכב שבא לך. לא האמנתי לזה, אחי. רגע, חכו, יש פה עוד משהו. את זה לא חשפנו בשום מקום. אני לא יודע כאילו אם אני לחשוף את זה. תגיד, אחי, אמרנו שפותחים הכל בבלוג הזה. טוב, אז נפתח רגע שנייה, אני אמצא את זה. וואו, אחי, זה עצבני הייתי באותו יום, אחי. זו הקלטת וואטסאפ.
ששלחתי לבן, זה מה שאני אומר לו שם. בן, תקשיב לי טוב, אחי, אני לא צורק, אתה לא מוכר לי את האוטו! רון! אין סיכוי בעולם שתמכור לי ככה את האוטו, אחי, לא מתנהגים ככה, בן! רון, תפסיק לא משנה פה. כל דבר, לא משנה, בן! לא משנה עם פלוגים, לא פלוגים, אחי, אני מחר אתה איתה רכב! רון! לא מאמין! זה בשנייה שהוא גילה על זה, שהוא נפל לו אסימון בדוביי. אין לי מילים אחי, קודם כל כל הכבוד אחי, כל הכבוד על המהלך אחי, זה פשוט מראה לי כמה אתה באמת ולוגר אמיתי וכמה אתה יוטיובר וכמה אתה נאמן למקצוע שלך. לא יודע אם היינו מתחלפים בתפקידים, אם אני הייתי עושה דבר כזה. אחי שפו, כאילו, למרות שאני כעסתי עליך ולמרות שאני כבר לא כועס עליך הרבה פחות כי אני מבין את המשמעות של הדברים האלה. עכשיו יש שתי בעיות. הוא מפתיע אותי. בעיה ראשונה שאנחנו פותחים את זה איתכם, זה שאני אמרתי לצופים שב-455,000 סאבים, כשהערוץ מגיע ל-455,000 סאבים, אני קונה לך רכב חדש. אוקיי. אוקיי, זה בעיה ראשונה. רגע, זה בעיה, למה זה בעיה? אסביר לך למה זה בעיה. כי ייקח מלא זמן עד שנגיע למספר הזה. אתה רוצה שנקטין את זה? תקטין. ל-450? קצת, תקטין. שאחי, אני לא יכול להיות בלי רכב חודש שלם, אחי. בדיוק. אז תקשיבו, אנחנו משנים קצת את המשחק שלנו, אני באמת רוצה לקנות לרון רכב חדש. כשהערוץ יגיע ל-450,000 סאבים, לא 455, אני אקנה לך את הרכב החדש, ואני קונה אותו באמת, ונעשה גם ולוג, שאני עוטף לך אותו בסרט, ואני מראה לך אותו, ושם זה בעצם יהיה השולם הסופי שלנו, שאנחנו באמת סוגרים את הסיפור הזה, ושמים אותו מאחורינו, שתקבל את הרכב החדש. והבעיה השנייה, זה שהרכב החדש עולה 170,000. זה הרבה יותר מ-30,000 מעל מה שסיכמנו. אז מה? אתה צריך להשתתף טיפה. נשים איזה כמה אלפי שקלים. לא, נשים, אבל מה... אפשר כסף, חברים? אפשר לקחת את כל ההכנסות מהוולוג הזה, אוקיי, ולשים אותם ברכב החדש שלך. אז אני מוכן, חברים, תקשיבו, קחו את הוולוג הזה. לייקים, תגובות, לייקים, תגובות, שיתופים, שתפו את זה לכל החברים, בבקשה בשבילי. לא יודע איך להגיב, אחי, אני פשוט רוצה את האוטו שלי בחזרה. לא, זהו, אחי, אבל זהו, סיכמנו שהלך האוטו, זהו. טוב, קדמנו, סלחת לי? סלח, אוקיי. סבבה. לא תקלנו לו את הוולוג הזה, יש לנו 4 ולוגים ארוכים כבר, אבל אמרתי בוא נעצור את הכל. כי כולם חושבים בטיקטוק שאנחנו בריב, בסכסוך, נפרדים. לא, היינו בריב. לא, אבל זהו, דיברנו, סגרנו את הדברים, אנחנו באמת בסדר חברים, אנחנו ממשיכים ולוגים בכל הכוח. אני באמת רוצה להגיד לך משהו אחד מהלב, שכשאני וטיילור נפרדנו, אוקיי. אז אני אמרתי לעצמי, בונה, איזה קשה זה לבנות עסק וערוץ יוטיוב גדול, ובאמת משהו שמכניס לך כסף ועבודה שלך, ואיזה קל זה לשבור את זה ביום אחד. בשנייה אחת. מבין? ואני באמת רוצה להגיד לך, שלא משנה מה קורה בינינו אחי בוולוגים, תמיד תדע לבוא ולדבר איתי ולפתור את זה, את הדברים איתי, כי לשבור את כל מה שבנינו כאן אפשר בשנייה, אבל צריכים לשמור על זה. יש לנו קהל שהולך איתנו דרך, רואה אותנו כל שני וחמישי בשעה 2, אנחנו מייצרים תוכן, אנחנו מביאים אנשים, מביאים אורחים, צלמים, הכל, רק בשביל שיהיה לנו ערוץ יוטיוב כזה מצליח, באמת אנחנו מצליחים לעשות את זה, אז אסור לשבור את זה בשום אופן, וזהו אחי. 355 סאבים? לא, 350 אלף. אה, אבל 355, יותר טוב. רגע, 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 חכו. 350, סבבה. אחי, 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 יש לנו 400, אחי, למה אתה סתום? למה? אתה משגע אותי, אחי. למה? בא לי לפרק את כל החבילה איתך עכשיו. אני רציני לגמרי. כי 400, 450 אלף סאבים, מה 455? כן, 450, יאללה, בסדר. כשנגיע 450 אלף סאבים, אני קונה לך רכב. מה אתה בשבילך? טוב. הרסת. לא הרסתי. הרסת. 450. נכון, לא הרסת ולוג. ילד תחומה. חברים, הייתם מבסוטים, אהבתם את הוולוג הזה, לא זה ספציפית, הוולוג של הרכב, כמובן, אתם מוזמנים לתת לייק ותגובה גם לוולוג הזה ולסרטון הזה של ההסבר, כי אנחנו באמת רוצים לעשות לכם כמה שיותר תכנים, ולפעמים יש רגעים שצריכים לעצור ולהסביר מה קרה, כדי שלא תחשבו שאנחנו שונאים אחד השני. סוף זה תוכן, ורון הבין את זה, ברגע שהבנת את זה, חייתי עשינו את שלנו. זהו, תמשיכו לצפות בוולוגים כל שני וחמישי, בקרוב המון המון דברים חדשים. אני יכול לחשוף לכם כבר שממש ממש בקרוב יצא שיר חדש, אוקיי? שאני עובד עליו הרבה הרבה זמן, וזה שיר מהמם, וזהו. כל שני וחמישי ולוג. כל הנשיקות כבר בפח עם השמלה שלך, תגידי איך את לא מתקשרת, אני לא יודע איך היא באתי.